אנחנו נמצאים עכשיו, ליד ישיבת פורת יוסף, תראו שם ישיבת פורת יוסף. כל כך הרבה עוברים לידה ופחות מכירים את הסיפור שלה שיורדים לכותל. לפני פורת יוסף אי אפשר בלי מילה על המנורה. אז המנורה, מנורה שמכון המקדש מחליט לבנות מנורה על מנת שכשיבנה בית המקדש תהיה מנורה. בהתחלה אין להם כסף, הם עולים את המנורה מברונזה, ממתכת בשם ברונזה, עושים אותה בצורה כפי שמתואר בתורה, כפתוריה, פרחיה, גביעה וכל מה שצריך. בשלב מסוים ודים רבינוביץ', שזה אחד מהאנשים שגם תרם לחורבה, תורם להם מיליון דולר, במיליון דולר קונים 46 קילוגרם זהב, כמשקל הכתוב כיכר זהב תעשה אותה, ו-46 קילוגרם זהב, מה שעושים, לוקחים את המנורה מברונזה, ובשיטת האלקטרוליזה, לא בדיוק מבין מה זה אומר, ואיכשהו מבין אמבטיית אלקטרוליזה, גורמים לכל הזהב להתאבק למנורת הברונזה, ובכך גם מקיימים את מאמר הכתוב, מקשה תעשה את המנורה. בסדר? זה ככה הסיפור של המנורה. זהו, זו המנורה שאנחנו רואים כאן, המנורה עמדה בזמנו בקרדו, עכשיו קירבו אותה לכאן. המנורה, כאשר באו לעשות אותה, היה התלבטות מאוד גדולה, האם לעשות לה את הקנים בצורה כזאת משולשת, או בצורה מעוגלת. בצורה משולשת זה שיטת הרמב״ם, צורה מעוגלת זה שיטות אחרות, והתלבטו מאוד, בסופו של דבר החליטו לעשות מעוגל מכל מיני סיבות של לימוד המקורות, אבל גם בגלל הממצאים הארכיאולוגיים, כמו המנורה שנמצאה ברובע ההרודיאני, כמו המנורה בשער טיטוס, שאומרים אם טיטוס צייר את המנורה, אז הוא צייר את המנורה שאותה הוא לקח, למרות שיש כאלה שמסבירים איך זה יכול להיות אחרת, ולכן מחליטים לצייר כך את המנורה בצורה הזאת שאנחנו רואים כאן. זהו, זו המנורה, כמובן גם סמל המדינה וכו' וכו'. ישיבת פורת יוסף, נחזור לנושא שלשמו התכנסנו. לפני שנספר על ישיבת פורת יוסף, אז בואו נראה מי, נתחיל במשהו ככה, מי התלמידים שיצאו מישיבת פורת יוסף שאנחנו מכירים. מה, נו, תגידו אתם, מי נעשה קצת שיתוף קהל, עד עכשיו רק אני דיברתי. הרב עובדיה יוסף, אז זה כולנו מכירים, הרב עובדיה יוסף, למד כאן בשנים הראשונות, הוא לימד קצת מאוד בישיבה, די מהר הוא עבר לקהיר במצרים להיות שם דיין, אז הרב עובדיה יוסף, מי עוד? הרב כדורי למד כאן, נכון? נכון, מי עוד? שמות ככה מאוד מוכרים. הרב מרדכי אליהו. הרב בן ציון חזן, הרב אפרים כהן, בסדר, זה שמות פחות מוכרים. הרב מרדכי אליהו. מי? הרב מרדכי אליהו למד כאן. הרב חיים דוד הלוי למד כאן. למד כאן הרב שלוש, הרב של נתניה, הרב ראשי של נתניה, שעדיין השם יאריך ימיו. הרב ציון לוי, הרב של פנמה. הרב יעקב קצין, של רב העדה החלבית, נכון, פה יש בקיאות. כל הרבנים האלה, והרשימה עוד ארוכה. עכשיו למה אני אומר את זה ככה? שימו לב, מדהים, ישיבה אחת, כל כך הרבה אנשים. אם היום נלך אל מועצת חכמי התורה של ש"ס, כולם בוגרי פורת יוסף, בסדר? כמעט כולם בוגרי פורת יוסף. זה אומר שיש כאן ישיבה שבעצם יוצרת תנועה, ישיבה שיוצרת איזשהו משהו, והשאלה הגדולה היא מה הסוד של הישיבה הזאת. בסדר? מה זה? נדבר גם על הסניפים שלה, מה הסוד של הישיבה הזאת. אז כדי ללכת אחורה לסוד של הישיבה הזאת, המסורת מספרת שמי שיוזם את הקמת הישיבה הוא הבן איש חי, רבי יוסף חיים מבגדד. מילה אחת על הבן איש חי, גדול חכמי בגדד, אדם שרק מתארים את הדרשות שלו בבית הכנסת, מאות אנשים היו שומעים את הדרשות שלו, היו מקשיבים לזה, והוא ככה היה הנהיג את הקהילה ביד רמה. והמסורת מספרת שהוא פנה לרב בן ציון חזן, שהיה כאן רב בירושלים, הוא פנה אליו ואמר לו, אני מבקש ממך להקים ישיבה במקום שקרוב למקדש, וזה יכול להשפיע על הגאולה. כך המסורת מספרת. באמת באחד הספרים של הבן ישראל, אני לא זוכר כרגע את הספר, מופיע שהוא כותב שאם אתה מתפלל בבית כנסת בירושלים, יש לזה מעלה מאוד גדולה. אם אתה מתפלל בבית כנסת, אתה רואה ממנו את רחבת הר הבית, יש לזה מעלה עוד יותר גדולה. וזה מאוד מאוד מתאים לסיפור הזה. בסופו של דבר, ככה המסורת אומרת שהוא פונה, לרב בן ציון חזן. צריך לומר כמה דברים. אחד, הרב בן ציון חזן הדפיס את הספרים של הבן איש חי כאן בירושלים. הבן איש חי היה שולח את כתבי היד לכאן לירושלים, וכאן היו מדפיסים אותם, זה מאהבתו של הבן איש חי את ארץ ישראל. בנוסף, הבן איש חי זכה לבקר כאן פעם אחת, ועשה איזה מסע שנקרא לו, ראיתי אחד החוקרים אומר, זה מסע של עלייה לרגל. הוא מגיע לכאן, הוא הולך לבקר בקברי אבות, הוא הולך לבקר בקבר הרשב"י, ומגיע לכאן גם, כמובן גם לירושלים. ובסופו של דבר הוא נותן את ההוראה לבנות. עכשיו,
מה זה נותן תורה לבנות? אז יש כמה מסורות וסיפורים איך בדיוק זה הלך, לא ניכנס לזה כאן עכשיו. מה שוודאי אנחנו יודעים שיש אדם גם כן בגדדי שעבר לקלקוטה בשם אברהם יוסף שלום, שהוא זה שתורם את הכסף לישיבה. עכשיו מה זה תורם את הכסף לישיבה? נספר עוד אחת המסורות. אחת המסורות אומרת שהוא רצה לבנות כאן בית חולים, ואז אמר לו הבן איש חי, לרפואת הגוף כבר יש כאלה שדואגים, תדאג אתה לרפואת הנפשות. ולכן הוא תורם סכום כסף גדול מאוד, 12,000 לך, לא יודע מה זה אומר, אבל זה הרבה כסף, בסדר? זה מה שאני יודע שזה אומר. הוא תורם סכום מאוד גדול של כסף שעל מנת להקים כאן את הישיבה. וברגע שהוא תורם את הכסף הזה, כבר בשנת 1909, או לפני 1909 הוא תורם את הכסף, הוא בעצמו נפטר בסביב השנה הזאת, הוא תורם את הכסף להקמת הישיבה, ואז צריך לקנות כאן שטח אדמה, כי שטח אדמה היה שייך כאן לערבים, לא רק שהיה שייך לערבים, היה כאן מפולות ענקיות, עכשיו המפולות האלה, בתיאורים של הישיבה, בתיאורים במסמכים שהם אנשי הישיבה מתארים, אומרים, היה כאן מפולות של בתים, ימי בית שני, ונאלצו לקדוח יסודות, או בקיצור, כמה ארכיאולוגיה הם הרסו פה, חבל לכם על הזמן. בסדר, זה למי שאוהב ארכיאולוגיה. אבל הם מתחילים לחפור, אבל קודם כל צריך לקנות את השטח. אז באים לקנות את השטח, אז היה שטח שהיה שייך פה לאיזה יהודי שהיה לו פה שטח קטן, היה שטח שהיו צריכים לקנות מהערבים. אז על קניית השטח מהערבים גם רבות המסורות. מסורת אחת אומרת שהם הלכו ושיחדו את השייח המוסלמי, הביאו לו איזה סלסלת פירות יפה בתורה קצת כסף על מנת לשחד אותו, ואז הוא שכנע את כולם למכור. מסורת, משהו שהוא ודאי לא מסורת, אומרת שכשבאו לקנות את השטח, אז השטח היה שייך לאיזה 70 משפחות מסורגות. אתם מכירים מה זה שושלות מוסלמיות, כאילו כל אחד היה צריך למצוא כל אחד למי זה בדיוק שייך, עד שקנו סוף סוף את השטח. בשנת 1912 התחילו את הבנייה של הישיבה, אבל אז מגיעה מלחמת העולם הראשונה. הדבר הזה גורם לכך שכל הבנייה נעצרת לחלוטין, ורק אחרי מלחמת העולם הראשונה בונים מחדש את הישיבה, מתחילים לבנות מחדש את הישיבה, כאשר הישיבה נחנכה בתרפ"ב, תרפ"ג, זאת אומרת חלק ככה, אבל בואו נלך על שנת תרפ"ג, כלומר 1923. ומה החידוש הגדול של הישיבה, שאולי בגלל זה היא מוציאה את כל התלמידי החכמים האלה שדיברנו עליהם עכשיו? אז קודם כל, איך הישיבה הייתה בנויה, גם פיזית וגם חינוכית? פיזית היה כאן מבנה ענק, וזה דבר שלראשונה קיים כאן. כלומר, מה זה לראשונה? ראינו את עץ חיים, שהיה להם מבנה מאוד גדול. אבל כאן המבנה הוא קודם כל גם יותר גדול מעץ חיים, זאת אומרת, מבנה יותר גדול, הרבה יותר משמעותי, כיפה ענקית שהייתה כאן, משקיף אל הכותל, וודאי שזה חידוש עצום בעולם הישיבות הספרדי. היו דברים כאלה שבנו ישיבות, ראינו ישיבת חסד אל שדיברנו עליה בהתחלה, שהוא בונה קומה שנייה לישיבה שלו, אבל בסדר, זה קומה שנייה. כאן ממש בונים בניין ענק, ענק וגדול לישיבה. מה כלל הבניין הזה? כלל כמה בתי מדרשות, כלל כמה כיתות לימוד, וכלל 20 דירות לתלמידי חכמים. 20 דירות לתלמידי חכמים זה משהו מאוד מאוד משמעותי שהיה כאן במקום הזה. מי גר בדירות האלה? אז נציין ככה כמה שמות מוכרים. אחד, אמרנו, הרב בן ציון חזן, שהיה אחר כך רב הרובע, הוא זה שבסופו של דבר יוצא ונכנע ללגיון הירדני ביחד עם הרב מינצברג. הוא הולך עם הדגל הלבן, הערבים רואים אותו, אומרים לו, סליחה, אנחנו לא מוכנים לקבל קנייה מאיש דת, אנחנו רוצים שיבוא מפקד הרובע, ואז מגיע משה רוסק וחותם על הקנייה. זה הרב בן ציון חזן, שגם הזכרנו אותו קודם. עוד מי שהיה גר כאן, הרב אפרים הכהן, שהיה אחד מגדולי המקובלים בירושלים. הבן שלו, ראש ישיבת פורת יוסף דהיום, או מי שמונה לאחרונה כראש מועצת חכמי התורה של ש"ס, זה הבן של רבי אפרים הכהן. אבא של הרב מרדכי אליהו היה גר כאן, זאת אומרת, הרב מרדכי אליהו בעצמו היה גר כאן בתור ילד, עד שאבא שלו נפטר, וברגע שאבא שלו נפטר, אז הם נאלצו לעזוב כאן את המקום, וחיו בעוני מאוד מאוד גדול. זה ככה כמה דוגמאות של אנשים שגרו כאן. הישיבה עצמה, אם דיברנו קודם על סוגי ישיבות, אז יש בה שלושה סוגי ישיבות בישיבה אחת. יש בה ישיבה אחת שקוראים לה עוז והדר. עוז והדר, ישיבת מקובלים. כאשר התורם מראש מגדיר, אני רוצה שיהיו 10 מקובלים שילמדו בישיבת עוז והדר. בסדר? ולמדו כאן המקובלים שהזכרנו, הרב אפרים כהן, אבא של הרב מרדכי אליהו, הם למדו כאן במקום הזה. ישיבה שנייה שמקימים כאן, ישיבת חיי אברהם. ישיבת חיי אברהם על שמו של התורם, רבי אברהם יוסף שלום. חיי אברהם הייתה ישיבה לתלמידים, תלמידים מאוד צעירים, כלומר נכנסו פה כבר בגיל 11-12. נכנסו כאן רב יהודה צדקה, שהיה אחר כך ראש הישיבה, לא פה, כשעברה לעיר החדשה, הוא נכנס בגיל הזה, הוא מתאר את הכניסה שלו כאן בגיל מאוד מאוד צעיר. והישיבה השלישית הייתה ישיבת פורת יוסף.
שהיא הייתה הישיבה המרכזית, ולכן כל הישיבה נקראת על שמה, פורת יוסף, עוד פעם על שמו של התורם, רבי אברהם יוסף שלום, על שם המשפט בן פורת יוסף, בן פורת הלעין. פורת יוסף הייתה ישיבת חכמים, בסדר, שלמדו בה ישיבת נגלה, ישיבה של אנשים חכמים שלומדים כאן. עכשיו התורם שם באמת סכום כסף גדול, שהספיק גם להקמת הישיבה, גם להקמת הדירות, וגם לתקצוב התלמידים. ועד כדי כך התקציב הגדול, התקציב היה קבוע שלא הרשו להכניס תלמידים מעבר למה שנכנס בתקציב. לא הרשו להכניס תלמידים מעבר למה שנכנס בתקציב. עכשיו, אני חושב שהדבר הזה שיש להם עצמאות כלכלית מאוד גדולה, בניין גדול, תלמידי חכמים, זה הדבר שאפשר להם באמת ללמוד בדרך שלהם, ללכת בדרך שלהם, להכניס לכאן את מי שהם היו צריכים. עכשיו, נאמר גם עוד משהו. באותה שלב, באותה תקופה שאנחנו מדברים, אז כאן בפורת יוסף יש בערך 90 תלמידי חכמים. בערך, בתרפ"א, תרפ"א זה 1935, הישיבה מוציאה דין וחשבון על הישיבה, שבו היא מפרטת מה יש בישיבה ומה אין. בדין וחשבון הזה היא מתארת את מספר התלמידים, אני אומר לך מספר התלמידים בישיבות, אני לא מדבר על תלמידים בתלמודי תורה, 90 תלמידים. רק שנבין, באותה תקופה ביצ חיים יש כמעט מאות תלמידים. ישיבות אשכנזיות פורחות פי כמה. אחד המשפטים, אני אומר בעיניי, הוא הכואבים שמופיע בדין החשבון הזה, הוא המשפט הבא, הם כותבים שם, ולישיבה הזאת אין מה להתבייש מול הישיבות האשכנזיות. זה דין וחשבון שבו מתארים את הישיבה הגדולה פורת יוסף, מה יש להם לומר? אין לנו מה להתבייש מול הספרדים. ועכשיו צריך להבין, באותה תקופה, באותה תקופה, אם עד 1813 שדיברנו קודם, אין אשכנזים כמעט בירושלים, אשכנזים בשלב מסוים עוקפים את הספרדים, ובשנה הזאת אנחנו מדברים, אפילו בשנה הזאת, כבר לפני זה אנחנו מדברים על זה שיש 20,000 ספרדים, 25,000 אשכנזים. אבל גם בכמות היחסית, כמות התלמידי ישיבות כאן הייתה מאוד קטנה. מה שקורה זה שכנראה יש ירידה מאוד גדולה בלימוד התורה בעולם הישיבות הספרדיות. באמת יש לנו כמה תיאורים של זה, שתלמידי, קראנו מקודם את אחד התיאורים שמבינים שאין פרנסה מן התורה והרבה הולכים ללמוד כל מיני מקצועות, והתורה בעולם ישיבות הספרדיות הולכת ויורדת ברמה מסוימת, והדבר הזה גורם שמי מגיע לכאן לישיבה זה אנשים ומשפחות מיוחסות, כלומר אנשים שכבר יש להם איזושהי מסורת של לימוד תורה, איזושהי שייכות. הזכרנו את הרב אפרים כהן והבן שלו הרב שלום כהן, הזכרנו את הרב מרדכי אליהו שבא מאבא שלו מקובל. לעומת זאת, זה התקופת המנדט, הישיבה פה מוקמת בתרפ"ג, בסדר? לעומת זאת, הרב עובדיה יוסף דווקא לא הגיע ממשפחה של תלמידי חכמים. הפוך, אבא שלו היה בעל מכולת. הוא מספר את המסורת שכאשר הוא לומד כאן בישיבה, אבל אבא שלו יום אחד אומר לו, לא, אתה בא אליי לעבודה, צריך לעבוד לך במכולת. ואז הרב עזרתי, שעוד רגע נספר עליו, שהיה ראש הישיבה, הולך למכולת, אומר לאבא שלו, אומר לאבא של הרב מרדכי אליהו, של הרב עובדיה יוסף, אומר לו, אתה צריך אותו לעבודה? אין, אני אבוא לעבוד שהוא ילך ללמוד, כי הוא כבר זיהה את הפוטנציאל הטמון בו מראש. אז זה ככה המסורת. מי שכיהן כראש הישיבה, אז בשנה הראשונה כיהן הרב רבי שלמה רפאל עניאדו, שהגיע מישיבת אוהל מועד, ישיבה שהייתה גם כן בעיר החדשה, ונסגרה ועברה לכאן. צריך להבין שכשהישיבה כאן הוקמה, אז כמה ישיבות עברו לכאן. רחובות הנהר, חלק מהתלמידי החכמים עברו לכאן, כי היה כאן תקציב טוב. חלק מאוהל מועד עברו לכאן, שושנים לדוד, מי ששמע על הישיבה הזאת, עוברים לכאן למקום הזה, וגם תפארת ירושלים, התלמידים שלה, עוברים לכאן. ובעצם הישיבה היא תופסת מעמד מאוד מאוד בכיר בעולם הישיבות הספרדיות כאן בירושלים. והרב שלמה רפאל עניאדו לא היה כאן רב הרבה שנים, בשלב די מהר הוא נפטר, ומי שמחליף אותו היה הרב עזרא עטיה. הרב עזרא עטיה, דמות ככה מאוד מאוד רצינית, היה בישיבה שנים רבות הוא היה ראש הישיבה, ושימש כאן, שימש כראש הישיבה, דמות שהרב עובדיה יוסף קורא לו רבנו, זה ככה מבחינת הכינוי, וזה הרב עזרא עטיה. בישיבה, מה שעוד היה מעניין, שגם היה כאן משולב, גם בעדות הספרדים שהיו כאן, אז היו כאן החלבים, את הבגדדים, היו כאן כמה תימנים. זאת אומרת, היה איזה רצון כן לשלב בתוך העדות הספרדיות, שיהיה מכל המגוון שקיים כאן במקום. אז זה ככה לגבי הישיבה. בשנת תש"ח, 1948, עם הקרבות על הרובע היהודי, מגיעים, כאן היה איזשהו ניסיון להגן דרך כאן על האזור, על האזור המזרחי. לערבים שמגיעים ממזרח, משכונת המוגרבים שהייתה כאן למטה. בשלב מסוים של הקרבות, הערבים מפוצצים את הישיבה, הורסים אותה לחלוטין. ברגע שהישיבה נהרסת לחלוטין, תלמידי הישיבה עוברים לעיר החדשה, וכמובן זה גורם לדלדול מאוד רציני של הישיבה. הם פשוט לומדים בכל מיני בתי כנסיות, כמו בצופיוף, אם אמרתי את זה נכון, ודה סילברה הם גם לומדים, נכון?
איך אמרת את השלישי? סילברה. סילברה, כן. אז בבית כנסת אהרון סילברה לומדים בבתי כנסיות שם כמה שנים, עד שבשנת 56, בעקבות פעולות ושונות, מקימים את ישיבת פורת יוסף דגאולה, שקיימת עד היום, ישיבת פורת יוסף דגאולה. ב-67, עם הגעת הכוחות לכאן, מחליטים לשקם כאן את המקום, את הישיבה. ומצאתי מסמך בארכיון גנזך המדינה, שיש כמובן מריבה בין אנשי פורת יוסף לישיבת הכותל על השטח. באים אנשי פורת יוסף, אומרים, אנחנו קנים את השטח הזה, זה בטאבו, זה שלנו. אתם, אנשי הכותל, מה אתם נכנסים לנו? זה מגיע לוועדות הכנסת. המסמך שמצאתי הוא מסמך בוועדת הפנים של הכנסת. ויש דיון כמובן איפה להקים, בסופו של דבר מוקמות שתי הישיבות כאן במקום הזה. אני מה שקראתי במסמך, הם רבו על השטח. על השטח, על חלק מהשטח. בסופו של דבר, כפי שאתם יכולים לראות, גם הוקמה ישיבת הכותל וגם ישיבת פורת יוסף. ישיבת פורת יוסף, זה היה דיון גדול איך לבנות אותה. בסוף, על פי תוכנית של... איך קוראים לו? צפדיה. סבדי, כן, משה סבדי. בנו את הישיבה עם כיפות, ככה חלק מהרעיון שלה. היום הישיבה הזאת היא ישיבה ספרדית בראשותו של הרב שלום כהן. לא, אני לא כל כך יודע מה להגיד על הישיבה הזאת היום. כאילו, שאלתי פעם מישהו, אמר לי, אני את הבן שלי לא אשלח לפה. מה זה אומר? זה הוא, ככה הוא אמר, אני לא יודע מה זה אומר על שאר הישיבות, אבל הרב שלום כהן, כולכם שמעתם את הדברים עליו. בסדר, אז זה ככה ישיבת פורת יוסף. מה התפקיד שלה במסגרת היום? הישיבות הספרדיות? היום עוד אחת מישיבות הספרדיות. היום יש המון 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 ישיבות ספרדיות, שכולם הולכות כמו אשכנזים. כולם, הלבוש, כלומר, אם תסתכל על הלבוש של אותם אנשים בפועל הקודמת של הישיבה, אתה רואה את הלבוש הספרדי, הגלביות, הדברים האלה. לאט לאט התלמידים פה מתחילים לעבור לחליפות קצרות ודברים כאלה, והיום זה כמובן השחור לבן של הישיבות. מבחינת שיטת הלימוד גם אני חושב שחלק פה הפך להיות משוכנז. בתקופה ההיא, אז הרב בן ציון אבא שאול, לא בדיוק בתקופה, זה כבר תקופה קצת אחרי, קצת אור לציון, היה מלמד, שיטת הלימוד הייתה לימוד דקדוק מאוד מאוד גדול בפשט הגמרא וברש"י. מאוד מאוד גדול בפשט הגמרא וברש"י, והלכה אחר כך. אבל קודם כל דקדק בפשט, אל תקפוץ את התוספות, אל תקפוץ את הדברים האחרים, דקדוק מאוד גדול בהלכה וברש"י. בסדר, זה ישיבת פורת יוסף. נכון, הרבה פעמים עוברים פה, עכשיו תראו מה, ישיבה... ישיבת נגלה או כבר קבלה? לא, אז אמרנו, בישיבה מראש, היום רק נגלה, כשהיא הוקמה בזמנו, הוקמו בשלוש ישיבות. נגלה, נסתר ותלמידים. הרב אליהו והרב עובדיה יוסף זה עולמות שונים. בסדר, זה עולמות, הרב עובדיה יוסף והרב מיכאל עולמות שונים, אבל הם היו קצת זמן חברותא. מספרים שהם היו הולכים ביחד, הם היו הרבה שנים. באיזה שלב יש פה מאורעות תרצ"ב תרצ"ת, כן? 1936-1939. הדבר הזה גורם לכך שללכת, רוב האנשים, אמרתי לכם, לא גרו פה, בסדר, לא גרו כאן. אז זה היה צריך ללכת כל יום לעיר החדשה. חלק מהזמן באמת לא הלכו, למדו באותם ישיבות, באותם בתי כנסת שהזכרנו קודם. חלק מהזמן שכן היו כבר הולכים, אז היו הולכים בפחד גדול. אבל כשהיו הולכים, אז הרב עובדיה יוסף ומרדכי אליהו הולכים ביחד. מספרים כמה הם הספיקו ללמוד בתוך ההליכה הזאת עד לעיר החדשה. בסדר? כאן, זה השער. זה השער אדמונד צייזר ספא, זה אחד השערים. אז איפה כתוב השם זה פה? תקשיב, הפעם היחידה שנכנסתי, נכנסתי מכאן, זה מה שאני יודע. זה פה ישיבת פורת יוסף, מצד שמאל. לא, אז יש, השלט הגדול הוא יותר בכיוון למטה, כשבאים מאזור ישיבת הכותל, כשבאים מאזור הכביש ומהכותל. בסדר? זה ישיבת פורת יוסף. שאלות נוספות על פורת יוסף? כמה תלמידים שבסעיפים אחרים? אני לא יודע כמה תלמידים שאלה. אני לא מכיר סעיפים אחרים שלומדים קבלה. היום כשלומדים קבלה זה בישיבה שהרב כדורי הקים. נער השלום. כן, נער השלום. יש שם הרבה ישיבות. יש גם בית אל במקור ברוך, נכון. ישיבת בית אל שהייתה כאן, הרב עובדיה עדיין חידש אותה במקור ברוך והיא עדיין קיימת שם. אבל ישיבת פורת יוסף, לא, זה ישיבת נגלה. מי? זה נהר השלום, זה בנחלאות. אז זה ככה לגבי הישיבה הזאת. זה שתי ישיבות נפרדות, הישיבה כאן ישבה בגולה שתי ישיבות נפרדות. פורת יוסף דגאולה, פורת יוסף של העיר העתיקה. שם עדיין ישיבת האופי הספרדי. שם הראש הישיבה זה הרב משה צדקה. הרבה שם יהודה צדקה. הוא כבר יותר משתכנזים יותר. יותר פלפולציה, שם יותר הלכה. הספרדים סתמו בעיקר דגש על הלכה. אבי סיפר לי שהססונים שטבחו בישיבה, שהוא באים לישיבה, לוקחים בחורים ושואלים אותם הלכה.
הלכה פשוטה, אם לא יודעים, לא קיבלו. אז רק הוא הזכיר את הססון, אם תשמח את דוד ססון, אז אמרתי, התורם לא הסכים שאף אחד יחייר יתרום. בנוסף, שלב מסוים בא משפחת ססון רצה לתרום, אמרו להם, לא מוכנים לקבל מכם. גם רבנו יום טוב פוליטי, מי שמע את השם שלו, גם כן רוצה לדאוג, לא, אל תתרום, יש פה כלל שלא תורמים. וכשרצו להכניס עוד תלמיד לישיבה, לא היה אפשר כלל תקציב, אז הרב עזרתי אומר, טוב, תורידו מהתקציב שלי, ושוכל להיכנס עוד תלמיד. כשהתחילה מלחמת העולם השנייה, היה בעיה מאוד גדולה בהעברת תרומות לכאן לירושלים, בגלל שהיה הודו הייתה עם הבריטים, וכאן זה היה הטורקים, היה בעיה גדולה, והמצב נכנס כאן היה מאוד קשה, הקרן גם ירדה, ואז קיבלו יותר מרבני ירושלים לקחת תרומות מנוספים, ואז משפחת ססון תרמה במשך השנים, היא גם זאת שעזרה להקמת הישיבה בעיר החדשה. כן, אז עכשיו, נכון. עכשיו שימו לב, ישיבה נוספת שאני לא אדבר עליה כאן, אבל רק תראו, יש כאן שלט גם, ישיבת חיי עולם. בסדר, ישיבת חיי עולם, תראו אותה כאן, לא נדבר עליה עכשיו, אבל רק תראו אותה כאן. בסדר, מה אנחנו עושים עכשיו? יורדים לרחבת הכותל, חוצים את רחבת הכותל, נכנסים לרחוב הגיא, או מה שהיה פעם מכונה רחוב חברון. נלך ברחוב הגיא ברחוב חברון עד ישיבת תורת חיים, נדבר שם על ישיבת תורת חיים. מישיבת תורת חיים נעלה לכיוון ישיבת שובובנים, לא ניכנס לישיבת שובובנים, נדבר על חיי עולם, שזה בעצם הישיבה כאן ושם, אותה ישיבה. ולאחר מכן נעלה לגגות גליציה, דרך רחוב מעלה חלדיה, ונדבר על הישיבה שהייתה בחצר הרב הירשנזון, ובזה נראה לי נסיים, נראה לי ששפכתי. מה נקודת המפגש? נקודת המפגש עכשיו היא בעצם... במנהרה? אז בואו נקבע במנהרה, אבל בעצם אנחנו הולכים לשם, נראה ברגע שכולם שם, ניכנס פנימה לרחוב הגיא.